פיקוד העורף דייק את מערכות ההתראה כדי לוודא שאתם תיכנסו למרחב המוגן רק כשאתם באמת צריכים. כל עיר הופכת לאזור התראה נפרד והוא יופעל רק כשיש איום על העיר. ההתראה תהיה בטלוויזיה, ברדיו, באינטרנט וביישומון פיקוד העורף. יכולות ההתראה המדויקות אפשרו לפצל ערים גדולות לאזורי התראה קטנים. 10 ערים גדולות חולקו לתתי אזורים. כך אנחנו יכולים לנהל שגרת חירום ולהיכנס למרחב המוגן רק כשזה ממש נחוץ. לדוגמה, אצלנו בנתניה פוצלה העיר לשני אזורי התראה נפרדים, והמשמעות היא התראה נפרדת לכל אזור. נתניה מזרח, נתניה מערב. כשתשמע התראה, יש לנו בנתניה דקה וחצי להיכנס למרחב המוגן ולהמתין בו 10 דקות. אם אתם רוצים לדעת לאיזה אזור בנתניה אתם שייכים, נכנסים לאתר פיקוד העורף, מקלידים את העיר נתניה ובוחרים רחוב, לדוגמה רחוב א' ד' גורדון, ומקבלים את אזור ההתראה שלכם. מוכנים בשגרה, מוגנים בחירום.